והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. מה זה עקב תשמעון? רש"י על המקום, עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון. אבל יש לנו בעיה גדולה, בעיה רצינית לנו, לא לכם, לנו, לכולנו, לכל בני האדם. יש לנו קטע של דש. מה זה דש? יש דברים שאנחנו רואים אותם כמצוות קלות. רש"י אומר, עם מצוות קלות שאדם דש בעקביו תשמעו. יש מצוות שאדם רואה אותם כקלות. מה יש בזה? אז דיברתי באמצע חזרת השעת. אז דיברתי באמצע קדיש. אז דיברתי באמצע פסוקי דזמרה. אז בירכתי ברכה חטופה ובלעתי כמה תיבות ואותיות. אז קראתי קריאת שמע בלי כוונה, בלי שימת לב, במהירות הבזק, בלעתי תיבות ואותיות. וכן על זה הדרך, רבותיי, כל מיני, התפללתי בלי כוונה. אנחנו רואים את זה בתוך הווידוי של רבנו ניסים ביום הכיפורים. התפללנו בלא כוונת הלב, זרקנו ברכה מפינו, התפללנו והיו צלמים נגד עינינו. וכן זה על זה הדרך, רבותיי, מלא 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 בעיות שיש לנו. אבל יש עוד דבר, מצוות שאדם דש בעקביו, רבותיי, זה כל המצוות כולם. אבל מה זה הרגל? דש בעקביו, הרגל, רגיל, הרגל, דשים בעקב, התרגלנו, רבותיי. ומרוב הרגל אנחנו מתייחסים למצוות, מה שנקרא מצוות אנשים מלומדה. אתם יודעים, אנחנו עושים את זה כמו רובוט, בלי מחשבה, בלי כוונה, בלי הבנה, בלי התבוננות של דע לפני מי אתה עומד. כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם מתפללים. בלי התרגשות, בלי הכנה, אדם מתפלל וליבו בא לעימו, המוח שלו לא פה בכלל. עושים את זה רק כדי לצאת ידי חובה, רק כדי לצאת ידי חובה. רבותיי, תתארו לעצמכם שאתה, תאר לעצמך שאתה נותן לאשתך איזה מתנה ביום הולדת שלה רק כדי לצאת ידי חובה. יאללה, קחי, היא תשמח במתנה, היא תסכים לקחת אותה בכלל, איך זה ייראה, מה זה יאללה קחי? בונו של העולם, צריך להתפלל, יאללה קח, נו, בוא נגמור עם זה, יאללה, יש מנחה, יאללה, נו, מנחה היא שנוכל לעשב, יאללה, בוא נעשה מהר ונצא מזה, בוא נגמור עם זה. שבת, אוף, יאללה, נו, סוחבים את השבת, יאללה, עוד מעט יצא, יאללה, נצא מהבלגן הזה. יש איזו הרגשה כזאת של, כמי שכפרו שד, שאני עושה דברים כאילו, וואו, איך זה יכול להיות, רבותיי, שאנחנו, רבותיי, זכינו בתורה, זכינו באותה מלחמה שמשה רבנו נלחם בשמיים עם מלאכי צבא מרום, הוא נלחם איתם כדי לקחת את התורה מהם. מלחמה היא קשת, הוא הצליח לנצח אותה. והתורה בידינו, והתורה הגיעה לארץ, והמלאכים מקנאים בנו, בתורה ובמצוות. ואנחנו, רבותיי, משתמשים בחס ושלום בצורה של קושי, שיבוד, סבל, אולי חלילה אפילו היינו מוכנים לוותר על זה. הגמרא אומרת, איך כתוב שם, כל יום יוצאת בת קול מהר חורב ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. איזה עלבון זה לתורה? קיבלתם אותי. מלאכים מבינים את הערך של תורה, אתם בני האדם לא שמים לב אליה. והתורה, רבותיי, אומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, איך אתם מעליבים אותי? כשאנשים מסתכלים על התורה, על מי שבן תורה כעל מסכן, כעל אחד שיש לרחם עליו, איזה חיים יש להם? חיים שלהם פי מאה יותר טובים משלך, פי מאה, פי מיליון.